אולם הפעם אני רוצה לדבר על אחת מהאשליות הגדולות ביותר בעולם, והיא האשליה שנדמה לאדם שהוא עושה את מה שהוא רוצה. זאת אומרת, האדם עושה משהו, שואלים אותו מה עשית, הוא אומר עשיתי את מה שרציתי, אומרים לו מישהו הכריח אותך לעשות, אומר לו אף אחד לא הכריח אותי לעשות, עשיתי את מה שרציתי. והפעם אני לא אדבר על הנושא של בחירה חופשית יש או אין, כי זה כמובן נושא בפני עצמו וכל אחד צריך להתבונן בזה בכוחות עצמו. אני רוצה לתת נקודת מבט נוספת על העניין של האם האדם באמת עושה את מה שהוא רוצה, ומי שיתבונן על הדבר הזה לעומק יראה שאף אחד בעולם אף פעם לא עושה את מה שהוא רוצה. מה זאת אומרת אף אחד לא עושה את מה שהוא רוצה? העניין הוא די פשוט. כל פעולה בפעולה שהאדם עושה בעולם, הוא עושה אותה כדי להשיג מטרה כלשהי. כל פעולה ופעולה. כל פעולה ופעולה. אפילו בן אדם שמשחק משחק, שאומר, אני עושה את זה בשביל הכיף. אתה עושה את זה בשביל הכיף. אתה לא רוצה את העשייה, אתה רוצה את הכיף שהדבר הזה נותן לך. בן אדם לדוגמה, נגיד, הולך לחדר, יש כאלה מספרים, אני הולך לחדר כושר, אני מתאמץ, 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 ונהנה מהמאמץ. אתה לא נהנה מהמאמץ. אתה נהנה ממה שהמאמץ גורם לך להרגיש. אם לדוגמה אתה טיפש, ואתה מדוחדך מעצמך שאתה לא מעריך את עצמך, ועכשיו שאתה מתחיל להתאמץ וזה, זה גורם לך לאגו שלך, כן, הנה אני מסוגל לשלוט בעצמי, אז המאמץ גורם לך להרגיש טוב, אבל לא המאמץ גרם לך להרגיש טוב. הטיפשות שלך גרמה לך להרגיש טוב. הדמיון, שבהתחלה חשבת שאתה לא מספיק טוב, עכשיו אתה חושב שאתה טוב, זה מה שגורם לך להרגיש טוב, לא המאמץ. אם היית יכול להשיג את אותו תחושה טוב בלי המאמץ, היית עושה את זה. הרעיון הוא שכל בני האדם בעולם אף פעם, נעבר עבר, הם לא מאושרים. ותמיד, תמיד, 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 כל מה שאדם עושה זה כדי להשיג את האושר שנמצא שמה. יש איזה אושר שאף אחד לא מגיע אליו אף פעם, גם אף אחד לא יגיע אליו אף פעם. אלא אם כן בן אדם יקבל שכל להבין שהאושר נמצא כבר פה, וזה כבר אבל כמובן נושא אחר. כי האושר נמצא פה, זה, יש בזה כל מיני היבטים, מה זה אומר? אבל לא משנה, העיקר העניין זה שתמיד האדם מנסה להשיג משהו אחר. תמיד, כל פעולה ופעולה שאדם עושה זה כדי להשיג משהו אחר. וכשאני אומר כל פעולה ופעולה, זה כולל בתוכה אפילו מחשבות. אפילו מחשבות שהבן אדם חושב, הוא תמיד חושב אותם בשביל משהו. למה אתה חושב על הדבר הזה וזה? בשביל משהו מסוים. תמיד כל מה שאדם עושה בחוויה שלו, הוא תמיד עושה את זה בשביל להשיג משהו. זאת אומרת, האדם תמיד מרגיש חיסרון, וכל הפעולות שלו, כל הפעולות, הן נועדו כדי שהאדם ימלא ויפטר מהדיכאון והרקנות הקיומית שלו, שאין לו מושג למה הוא חי, והוא תמיד מרגיש שחסר לו ורע לו. וכל מה שהאדם עושה מהרגע שהוא נולד עד הרגע שהוא מת, זה מנסה להיפטר מהדיכאון הקיומי שבו הוא נמצא. הדיכאון שבו האדם, מה שהוא לא עושה, הוא תמיד מרגיש חיסרון ואין לו מושג למה הוא חי, והוא תמיד מנסה להיפטר בצורה כזו או אחרת מהדיכאון הזה. וזה בעצם אומר שהאדם אף פעם לא עושה את מה שהוא רוצה. ואני אסביר מה זה כן נקרא לעשות את מה שאתה רוצה, אז כל אחד ואחד יבין שהוא אף פעם לא עושה את מה שהוא רוצה. לעשות את מה שאתה רוצה פירושו לרצות את עצם העשייה. ולרצות את עצם העשייה, את עצם העשייה פירושו שאתה עושה את העשייה למען העשייה. זאת אומרת, אם העשייה גורמת לך להרגיש יותר טוב, אז עשית את זה בשביל להרגיש יותר טוב. אם העשייה הזאת, בן אדם אומר, כן, אני נהנה מעצם העשייה. אתה לא נהנה מעצם העשייה, אתה נהנה ממה שהעשייה גורמת לך להרגיש. אם העשייה הזאת, עצם זה שעכשיו אתה עושה משהו, אם העשייה הזאת עצמה הייתה גורמת לך להרגיש רע, גם היית נהנה מהעשייה הזאת? לא, לא הייתי נהנה. מה, אני טיפש? אני רוצה ליהנות במה שאני עושה. זאת אומרת שאתה רוצה שהעשייה תפיק לך הנאה. וכל אחד ואחד שעושה משהו, שישאל את עצמו, אם הייתי יכול להפיק את אותו הנאה בדיוק בלי לעשות, האם הייתי עושה את הפעולה? לא, למה לעשות? מה, אני טיפש? למה שאני עושה משהו שאני יכול להשיג את אותו תוצאה בפחות מאמץ או בלי מאמץ? למה שאני אעשה את זה? זאת אומרת, אז למה אתה עושה את מה שאתה עושה? כי אתה רוצה להשיג איזה מטרה. והעניין הוא שכולם, כל הזמן, תמיד, כל מה שהם עושים זה כדי להשיג מטרה כלשהי. ואף אחד בעולם לא עושה את מה שהוא רוצה. מה זאת אומרת לא עושה את מה שהוא רוצה? יותר נכון להגיד, אף אחד בעולם לא רוצה את מה שהוא עושה. זאת אומרת, אף אחד לא נהנה מעצם העשייה.
אני אתן דוגמה, נגיד שבן אדם עכשיו עובד בבניין, והוא בונה בית. מה זה נקרא, והוא סוחב את המלט וזה וזה, סוחב אותו כדי לבנות את הבית. מה הוא רוצה? הוא בעצם רוצה לבנות את הבית. למה הוא עושה את הפעולות כדי לבנות את הבית? עכשיו, מה זה נקרא לרצות את מה שאתה עושה? יותר פשוט ממה שנדמה. לרצות את מה שאתה עושה, פירושו, שאם היו אומרים לאדם, מה שאיפת חייך? מה הדבר הגדול ביותר שאתה רוצה להשיג בחיים שלך? הוא היה אומר, נגיד האדם הזה שסוחב את המלט, השקי מלט, הוא אומר, אני הדבר הגדול ביותר שאני רוצה להשיג בחיים שלי, זה לסחוב שקי מלט. ואם זה יגרום לך לסבול, אני מוכן לסבול. ומה זה ייתן לך? כלום, אני לא רוצה כלום. כל מה שאני רוצה זה שיהיה לי שק מלט על הכתף, להרגיש את הכאב ולסחוב אותו. זה כל מה שאני רוצה. ולא אכפת לי אם אני ארגיש טוב, ולא אכפת לי אם אני ארגיש רע, ולא אכפת לי אם כשאני אגיע לראש הגבעה יראו בי, ולא אכפת לי שום דבר, זה שיא חלומותיי, פסגת חלומותיי, שיא האושר. רק תיתן לי לסחוב את השק מלט הזה, אני לא רוצה יותר שום דבר בחיים. זה נקרא, כשבן אדם כזה סוחב את שק המלט, הוא באמת רוצה את מה שהוא עושה. כי כל הרצון שלו זה את מה שהוא עושה. האדם רוצה את מה שהוא עושה, כל כוח הרצון של האדם, כל השאיפה של האדם, כל ההשתוקקות שלו, כל התשוקה שלו, זה לעשות את מה שהוא רוצה. הוא כל כך רוצה את מה שהוא עושה, עד כדי כך שהוא לא רוצה שום דבר אחר מלבד למה שהוא עושה. יותר מזה, הוא כל כך רוצה את מה שהוא עושה, עד כדי כך שכאשר הוא עושה את מה שהוא עושה, הוא לא רוצה שום דבר אחר. הוא שכח שיש לו בעיות, הוא לא יודע אפילו שיש בעיות, כי שום דבר לא מעניין אותו, כי הוא רוצה רק את זה. עד כדי כך שהוא גם לא מחפש להרגיש יותר טוב, כי הדבר הטוב ביותר בעולם שהוא יכול לבקש לעצמו, זה לעשות את מה שהוא עושה. ולרצות את מה שאתה עושה ולעשות את מה שאתה רוצה, פירושו שהאדם נהנה מעצם העשייה. וליהנות מעצם העשייה, פירושו שהאדם חווה את שיא השלמות, את פסגת השלמות, את הטופ הכי עליון בעולם, מעצם מה שהוא עושה, מעצם העשייה עצמה, בלי קשר לשום דבר נוסף. זאת אומרת, אם העשייה הזאת משיגה לך מטרה כלשהי, אתה לא, עדיין אתה לא עושה את מה שאתה רוצה. למה? כי אתה עושה משהו רק את המוכרח. לעשות את מה שאתה רוצה, פירושו שאתה בוחר לעשות את הדבר. כשיש לך בחירה ואתה עושה את הדבר. אבל אם אתה מוכרח לעשות את הדבר, כי אתה אומלל ואתה קשה לך ורע לך בחיים, אז אתה עושה כל מיני פעולות כדי לגרום לעצמך להרגיש טוב, אז אתה בעצם לא בוחר את מה שאתה עושה, כי אתה מוכרח לעשות את זה, כי מאחר שאתה בדיכאון קיומי, ומאחר שאין לך מושג למה אתה חי, מאחר שרע לך, לכן אתה עושה את מה שאתה עושה כדי לנסות להרגיש קצת עושר. כל כך רע לך בחיים, אז אתה הולך עובד חודש שלם, אחרי שכבר יש לך כסף, ואז אתה קונה בו עוד דבר, ועוד דבר, ועוד דבר. למה? כי אתה בדיכאון קיומי, אתה מסכן. אבל האם אתה באמת יכול להגיד, אתה עושה את מה שאתה רוצה? לא, הרי אם זה היה תלוי בך, היה יותר טוב שבכלל לא יהיה לך רצון, ובכלל לקבל פטור מהשיגעון של כל הזמן לחפש דבר יותר טוב. זאת אומרת, לא יצויר שאומרים לאדם, תגיד לי, מה אתה באמת רוצה? מה שאני באמת רוצה זה להפסיק לרצות, כי אם נפסיק לרצות, הרי נרגיש טוב ושלמות, ואז לא נצטרך לעשות את כל המעשים האלה, כל המעשים, כי כל מה שאדם עושה, הוא עושה כדי למלא את הרצון שלו, הוא לא עושה את זה למען העשייה. אף אחד לא עושה שום דבר כדי לעשות. אתה עושה כי יש לך רצון, ואתה ממלא את הרצון באמצעות העשייה. אבל מה מטרת העשייה? למלא את הרצון, להעלים את הרצון. זאת אומרת שמבחינתך מה היה טוב יותר? שבכלל לא תרצה. כי אם אתה לא רוצה זה עוד יותר טוב. בכלל אם אין לך שום רצון זה עוד יותר טוב. אין לך שום חיסרון. וכל אחד ואחד צריך להתבונן על הדבר הזה ולקלוט את גודל הרחמנות שהוא צריך לרחם על עצמו. כי האדם חי חיים שלמים והוא אף פעם לא מרוצה מה שהוא עושה, הוא אף פעם לא מצליח ליהנות מעצם העשייה. עכשיו הרבה אומרים, כן אני אבל עובד במשהו שאני רוצה, אבל אתה לא נהנה מעצם העבודה, אתה נהנה מדברים אחרים. אף אחד לא נהנה מעצם העבודה. אתה תמיד, אם היו נותנים לך את אותו פתרון, את אותו תחושה, את אותו הנאה, את אותו רגש טוב, בלי זה גם היית עושה? לא. ואם אותו עשייה היה גורם לך להרגיש רע, גם היית עושה? לא. זה אומר שאתה לא נהנה מעצם העשייה, אתה נהנה מדבר אחר. ומי שרוצה ליהנות ממה שהוא עושה, מעצם מה שהוא עושה, זה רק על ידי שהוא יביא את עצמו לשחרור מוחלט מהרצון שלו להרגיש יותר טוב. כי אחרי שאתה פטור, אין לך כבר את הרצון להרגיש יותר טוב. אז, ורק אז, אתה נהנה מעצם העשייה בלי קשר לשום תוצאה, לשום תכלית אחרת. ושיהיה לכולם המשך יום של עשייה, שאדם נהנה מעצם העשייה עצמה. בשלמות.